השופט יורד כאן משעות הערב המוקדמות, ויכולה להיות העובדה הזו משמעות גדולה מאוד במהלך המשחק. מזג האוויר מצוין היה כאן בימים האחרונים, ודווקא הערב מזג האוויר בהחלט לא קל למשחק כדורגל. נבחרת צרפת היא זו הפותחת ותוקפת את השער של משמאל. זהו ז'ינולה, מטרה של פריס סן ז'רמן. הניסיון הזה של פטי, ועכשיו חזן יכול לשגר את הכדור קדימה לאתר. הדשאר דסאי, האיש הפנוי שם ליד קו האורך הימני, משאיר את זה לאחור ללורם בלה, הבלם שאוהב לעלות קדימה. דשאר יותר מדי חופשי, זה מסוכן, מחזיק את הכדור, יופי של הדיפה. בלם עם הכדור לעברו של רונן חרזי, משאיר את זה לאתר, תראו את אתר מה הוא עושה, אבל הוא נבלם, אולי היה צריך לנוהות את הביתה. איזה מתנה אתר מנסה להגיע, כן לישראל. טעות גדולה שם בהגנה הצרפתית, רונן חרזי את ראובן אתר, אבל אתר נבלם לקרן. אלון חזן עם הכדור, בלם מול דשן, עכשיו נימני מול דסאי, בלם חופשי, יכול להתקדם, נימני פותח לו שמאלה, רונן חרזי לידו, הכדור הולך לנימני, דסאי קרא את המסירה הזו וזוכה בכדור, חוץ של ישראל. 20 דקות מן הפתיחה, ישראל 0, צרפת 0, ועד עכשיו משחק טוב מאוד של נבחרת ישראל. משה גלאם עם הוצאת החוץ, רוזנטל מצליח להוצאת את הצד שני, אתה איזה שער, רונן חרזי! 1-0 לישראל! רונן חרזי מעלה את ישראל ליתרון 1-0 בפאר דה פריז בפריז! אמרנו לכם משחק טוב של ישראל, והנה ישראל באה על שכרה! רונן חרזי עשה את זה בסופיה, רונן חרזי עושה את זה בפריז! ואחד עם מגרשי הכדורגל העולמי הגדולים, וזהו ז'ראר אויה, המאמן המאוכזב של צרפת, ההכנה של רוזנטל, תראו את ההשתחררות מעלן ראש, ראובן עטר שם פנוי, מוריד את הכדור למרכז, וחרזי שם את זה בפנים! 1-0 לישראל! מי היה מאמין? ישראל מובילה 1-0 מול צרפת! ושוב זה נהיה החילוף בנבחרת הצרפתית, 24 דקות מן הפתיחה, ליזה לזו, שחקנה של בורדו, במקומו של אלן ראש. אלן ראש, האיש שהיה אמור לשמור על רוני רוזנטל, מפנה את מקומו. ובוני במקום, אבל עוד פפט, וזה לא נגמר, ועכשיו אולי זה נגמר, ושוב דסאי מנסה להגיע. וקנטונה יוביטה, זו בעוד הנפה אחת, ושוב קנטונה, כמה צפוף בתור הרחבה שלנו. עוד ניסיון אחד של ז'ינולה, ועכשיו הכדור מורחק, אבל זה לא נגמר, דשאן יוביטה. איזה חומה של ההגנה שלנו. דסאי, עכשיו פטי, עוד הגבה אחת של אגואן, וחלפון צריך להרחיק, וזה מה שהוא עושה. אבל הלחץ נמשך, סוזה עם הכדור, נתקל באתר, אתר איבד את הכדור, משאיר את זה לסוזה, יש לו ביטה טובה, שבע דקות החזיק מעמד היתרון של ישראל, עד שבא האיש הזה פרנק סוזה ושלח את הכדור האדיר הזה סמוך לעמוד, ובוני לא יכול לעצור. ז'ינולה, האיש שהכין בסוזה כדור שטוח שמקבל תאוצה על המשטח החלקלק, ממש סמוך לעמוד, כדור בלתי ניתן לעצירה. קנטונה מסמן לו, והכדור הולך לסוזה, וסוזה הסיט את זה לדשא, לידו שם דסאי, פפן מחוץ לרחבה, בצד השני גם סוזה, גם קנטונה, וזה עדיין לא נגמר, שוב דשא. ז'ינולה מול פליץ חלפון, מנסה בעיטה, איזה שער אדיר של ז'ינולה, 2-1 לצרפת, אנחנו בדקה ה-39. או, כדור כזה באמת אי אפשר לקחת, זה הלך מסובך אל הפינה העליונה,
השוויון לסחק, לסחק, פונפון מאפשר אותה בעיטה, ותראו את הכדור הזה מעל הידיים של פוני אל תוך הרשת. צרפת 2, ישראל 1. אותו מתכון, ז'ינולה הולך באגף שמאל שלו, ימין שלנו, חלפון מאשר, מאפשר לו, ההגנה הישראלית לא מגבה את חלפון שם, וז'ינולה, אמרנו, הרפרטואר שלו כולל הכל, אחד מהם, אחד מהפרטים היותר חשובים שכולל הרפרטואר הזה, הוא הליכה מצד שמאל לצד ימין, ובעיטה מישהו עשה בשער שבוני מזעזו. פסט קנטונה, וזהו סוזה, בוני קולר, איזה בומבה הוא הביא, סוזה. אלון חזן, פליקס חלפון, לא טוב, וזה מסוכן, קנטונה, האופציה שלו פפן במרכז, והוא מחפש אותו בכדור הזה פפן, ובוני לוקח מצוין, יופי בוני. אנחנו 18 דקות לתוך המחצית השנייה, החילוף הראשון של הנבחרת שלנו, אייל ברקוביץ', השחקן השישי של מכבי חיפה עכשיו בהרכב של נבחרת ישראל, בא במקומו של אבי נימני. נורם בלה עכשיו קנטונה, עוברת חזן, מנסה להכניס את פפן, ומחזיק אותו פפן מול פוני, זה חזור! ובדרך כלל לא מרחיב עם הצבים כאלה. קנטונה וסעי ינסה להדביק, יחייך להדביק, יחייך לשחרר את השעה, ובשעה מעלה את הלכה לשקרית, וקטונה, לכדורגלן הישראלי אין מה להתבייש במה שהוא מפגין כאן בדקות האלה בפארק דה פראנס. ועכשיו רוני רוזנטל מנסה להיכנס, תראו את הפריצה של רוני רוזנטל, יש לנו במה להיות גאים בחבורה הזו שעכשיו יוצרת את הדבוקה השמחה. תראו את הפריצה של רוני רוזנטל, מבטר את ההגנה הצרפתית. רונן חרזי היה במצב מצוין, אבל ראשון אל הכדור שעודף ברנר אמה ברקוביץ', ובסופו של דבר דסאי לא יכול להדוף מן הקו, וזה הולך פנימה. שוויון 2 בדקה ה-82. תראו את הפריצה הזו של רוני, רוני שבישל את הראשון, יוצר את המצב שמביא את השני מן הרגל של ברקוביץ'. לאיזה שחקן צרפתי מהיר יש כושר גופני, כוח פריצה כמו של רוני רוזנטל. הכדור אצל דסאי מול רוני רוזנטל, מגביע לבו של סוזה עם רוני לוי, ואלון חזן מרחיק. השופט הציץ בשעון, אבל עדיין לא הכניס את המשרוקית לפה. רובן עטר, בפארק דה פראנס, רובן עטר. איזה יופי, ורוני חופשי, ורוני חרזי מסמן לו, ותראו את הפריצה הזו של רוזנטל. עדיין רוזנטל מוציא את הכדור, שליפת הציור, ניצחנו את צרפת, 3-2, רובן עטר, אפשר הניצחון, ממש בדקה ה-90. לא, עדיין לא הייתה לנו שליטה, תראו את ג'ראר רויה, המאמן הצרפתי, הוא לא מאמין, גם אנחנו לא מאמינים. רוזנטל, האיש שעשה את שלושת השערים, סידר לרובן עטר את שער הניצחון, ככה אני מקווה. 3.5 דקות מעבר לדקה ה-90, אנחנו רוצים, מתחננים, לשמוע כאן את שריקת הסיום. הנה השופט מסמן לשחקנים שלנו שהוא מוסיף כל שנייה. מספיק הוספתא, תשרוק כבר לסיום. 3-2 מישראל מול צרפת בפארק דה פראנס. ועכשיו שאול חסונה מעלה את הכדור לבו של שעקר בפארק. Thank you.
מגיב יחד איתו. הכל שלי הלך, אבל זה בכלל לא חשוב. זה ההישג הגדול ביותר של הכדורגל הישראלי מאז ומעולם.